נציבי יום, אלונה בת איריאידה, איראידה, חזרה בתשובה שלמה לה, למשפחתה ולכל יוצא חלציה, בריאות איתנה, אריכות ימים, מנוחת הנפש, פרנסה בשפע, ויזכו לעלות לארץ בנקל, וינצלו מכל הגזרות, ובפרט מהחיסונים. חביבה בת רזל, מזל, רפואה שלמה בכל האיברים והגידים, מהרה, ולא תצטרך טיפולים מכל סוג, אמן ואמן. הכרת הטוב וכפיות טובה, חלק פיוו. אנחנו ממשיכים בהכרת הטוב במשנתו של רבי זיידל אפשטיין, זכר צדיק וברכה, משגיח דישיבת תורה אור. כשיצא לאור אחד מ... קרחי ההערות על התורה, הזדמן הרב לבני ברק, ביקש לבקר את ידידו הגאון רבי זלמן רוטרברג, רוטברג, זכר צדיק ברכה, ראש ישיבת בית מאיר, ולהביא לו את הספר. שהגיע לביתו, התברר שכדי לעלות צריך לטפס מדרגות רבות. כשהגיע למעלה, קיבל אותו רבי זלמן בשמחה גדולה. שאל למה הטריח את עצמו, בפרט שצריך לטפס במדרגות, יכול היה לשלוח לו את הספר על ידי שליח. אז הסביר לו הרב, הלא בימי בין הזמנים, התלוויתי לרבי שמעון ולמשגיח לעיירה לונה. שם התגוררנו בבית עורך, שהיה רב העיר הגאון רבי טוביה והרבנית, והם הכניסוני בעין כל כך טובה כבן יחיד, וכעת יש לי אפשרות להכיר טובה שמנע מלתרוח. וכשהגיע רבי זלמן בהתרגשות ואמר שבתם, הגיב ככה רבי זלמן בהתרגשות ואמר שביתם היה תמיד מלא אורחים, וכל תלמיד חכם ובן תורה קיבלו אותו כבן יחיד. אז השיב לו רבנו שזה נכון, אבל אליו זה לא נוגע. כמו שאמרו חכמים זכרונם ברכה בברכות, נון א', אורח טוב מה הוא אומר? כל מה שטרח בעל הבית לא טרח אלא בשבילי. ולכאורה, מדוע יאמר כך אם הוא רואה שבעל הבית תורח לצורך עצמו, או שהוא תורח לצורך כולם בשווה? מדוע צריך לומר שהכל לא תרח אלא בשבילי? אז הוא הסביר, אם לא חסר לאדם בעצם הכרת הטוב, בעל הבית מטיב איתך כפי שמטיב. מה זה מעניין אותך שיש עוד נהנים מכך? אתה חייב לו טובה מושלמת על מה שהוא העניק לך. מה אכפת לך שגם הוא אכל, ומה אכפת לך שעוד אחרים אכלו? לך הוא הטיב בשלמות. אתה צריך להגיד כל מה שהוא תרח. לא תרח אלא בשבילי. אז לכן מה שאתה מספר לי, שהבית שלכם היה רגיל להריח תלמידי חכמים וכולי, כאילו זה לא מעלה מיוחדת בשבילך במיוחד, ככה נהגו עם כולם, ואתה לא יוצא דופן, אומר לו, כן, מה זה מעניין אותי? מה שהם דאגו לכולם, לי הם דאגו? בשבילי זה היה מושלם, אני צריך להכיר תודה. כשנסתלק למרומים, הגאון רבי זלמן רוטברג, למרות שבאותם שנים כבר לא יצא מירושלים
לגודל חולשתו, נסע הרב למסע הלוויה, וליווהו עד זיבולה בטרייטה, עד עת החפירה, עד הכיסוי בעפר, והכל מחמת אותו שעבוד של הכרת הטוב להורים שלו, שהרחו אותו. בבחרותו הייתה תקופה שרבנו היה לן בגרודנה, בבית משפחת רבי יעקב בולווין, שם ינקום דמו. פעם בתחילת הזמן סיפרו לו שהגיעו בחורים חדשים לישיבה, וביניהם היה בחור בשם שמשון בולווין. הוא ביקש שייכנס לחדרו, ואז שאל אם הוא קרוב למשפחת בולווין דגרודנה. כשהתברר לו שזה היה דודו של אביו, שמח מאוד שיכול להכיר טובה, הוא ביקש ממנו שכל מה שיצטרך, אם יצטרך עזרה בענייני חברותה או חדר, אז שיפנה אליו. למרות שהוא לא מעורב יום יום בחיי הישיבה, אבל אם יצטרך הוא ישתדל בעבורו ככל שיעלה בידו. כל זה משום הכרת הטוב למשפחתו. עד אחד הדברים מגיעים שלעת זקנתו נודע לו על פטירה של אחד משרידי נובהרדוק ממשפחת הסבא, והוא ביקש להשתתף בהלוויה. שאלו, למה אתה תורח להלוויה כשלא היה לך שום קשר לנפטר? אמר, היות בתקופת מה הוא היה בישיבת נובהרדוק בוורשה וקיבל בה תועלת בעניינים מסוימים, על כן יש לו עתה אפשרות להכיר טובה לסבא מנובהרדוק, ולכן הוא רוצה ללכת. היה זה יום קר וגשום במיוחד, והוא עמד תחת הגשם וראה לכל עד היכן חובת הכרת הטוב. במשך שנים, בעת שהתגורר באמריקה, למד תורת הסוד מפי הגאון רבי צדוק שיינגרטן, מגדולי תלמידי מיר באירופה ובשנחאי, ורבי צדוק קיבל משנתו מריבו הגאון הצדיק רבי יחזקאל לוינשטיין. בדרך כלל היו לומדים במוצאי שבתות. בנו של רבי אברהם שיינגרטן מספר שבמוצאי שבתות החורף היה רבנו מגיע לבית המדרש, ושם למדו שעות ארוכות עד אפיסת כוחות. אולם בימי בין הזמנים שרבנו לא נזקק לומר שיעורים בישיבה, היו יושבים שעות ארוכות ולומדים, לפעמים 7-8 שעות רצוף. וסיפר שאימו הרבנית שיינגרטן סחה להם פעם שרבנו הוא החברות הכי חשוב של אבא. כשהתפלאו מדוע צבורה כך, אז היא השיבה, כי רבנו הוא החברות היחיד שמקפיד להיכנס להודות לה בתום הלימוד. כששאלה אותו פעם למה הוא מודה לה, אז הוא השיב, כיוון שאני לוקח לך את בעלך לשעות ארוכות, ועל כך אני מכיר לך טובה. לעת זקנותו, בחג פורים הביא לו אחד התלמידים מתנה, תמונה של ריבו המשגיח, הגאון הצדיק רבי שלמה הרכבי, בחברת בני משפחתו, תמונה משפחתית, והוא הגדיל אותה מתוך תמונה קטנה. לאחר פורים, ביקש הרב מאחד מנכדיו, שיתלה את התמונה מול מקום תלמודו בביתו. איפה שהוא לומד, הוא רוצה את התמונה מול הפנים.
ששאל אותו הנכד, האם הוא צריך להזכיר לעצמו כל הזמן את הרב המשגיח? אז הוא ענה לו, דמותו של המשגיח, השם ינקום דמו, עומדת תדיר לנגד עיניי. לא צריך תמונה. אולם הכוונה, אני רוצה שתשים את התמונה בגלל אשתו של המשגיח, הרבנית עליה השלום. אליה אני מחויב הכרת טובה עצומה, כי היא הייתה שליחת ההשגחה העליונה להציל אותו מהמלחמה, ואת זה ברצונו לזכור תמיד. לכן הוא רוצה לראות את התמונה שלה תמיד ולזכור לה את זה שהצילה את חייו בזמן המלחמה. נו, אז כמה אנחנו צריכים להודות לשם שמציל אותנו על כל רגע ורגע? לכן, הכל יודוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך. והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך. והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך. והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך. והכל, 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 והכל ישבחוך. והכל, והכל. הכל, הכל, כולם צריכים לשבח לקדוש ברוך הוא כל הזמן. אם הוא שם את התמונה של הרבנית מול הפנים לזכור, אז שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה קטן עלינו. אנחנו צריכים לראות תמיד, שיוויתי השם לנגדי תמיד. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. עם מקדשה, מקדשה, מקדשה שביעי שבת. עם מקדשה, מקדשה, מקדשה שביעי שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. ברוכים תהיו. יום רביעי, שבת כבר מתנוצצת. ועכשיו לסנדקאות, בכבוד. רבי חנניו בן עגש...